חזרנו, ל"ג בעומר. בואו נראה כמה תמונות ממירון. זה הגדול גדול יהיה. זאת השם, זאת השם, כן. אתה יודע, בשמחה הזאת בהר מירון, אתה רואה סוג מסוים של ישראלים. אתה לא רואה את כולם. מי מגיע לה? מי מגיע? מה הפרופיל של האנשים שמגיעים? מגיעים אנשים שבעיקר קשורים לקבלה בצד המנהגי. זאת אומרת שהם מחוברים למנהגי קבלה או לחסידות. כשאני אומר חסידות, הכוונה היא כאילו מהקהילות האשכנזיות. זה קהילות שיש להם זיקה חסידית, או חסידיות ממש, או קהילות של אנשים שהם יצאו מקהילות חסידיות, במיוחד ממזרח אירופה. ואם זה מעדות המזרח, כל עדות המזרח בעיקרון מחוברים בצורה כזאת או אחרת למנהגי הארי. נוסח התפילה הספרדי הוא בעיקרון בנוי על נוסח הארי, וכל מנהגי הקבלה השמן, השמן והנרות והדברים מאיפה למדנו אותם? הכל מגיע מתוך מנהגי הארי, כשהנושא של קברי צדיקים הוא מאוד מאוד מרכזי. כבר הארי בכתבים שלו עוסק בקברי צדיקים, וחלק מהמנהגים של קברי צדיקים זה גם הדלקת נרות בקברי צדיקים. המדורה של הרשב"י אולי באה גם להמחיש את העניין הזה שהרשב"י הוא הגדול מכולם, וגם את מה שמתואר בספר הזוהר, שביום פטירתו ישבו כל התלמידים, בסביבם הייתה אש גדולה, והיה אור גדול. אז בעצם כל מי שמחובר לקבלה או לחסידות, הוא דואג להגיע. כל פעם שאני נוסעת ממירון לצפת, אני רואה עוד שלטים על עוד קברים שנולדו פתאום. אתה יודע, מתחילו גם הביאו את אסתר המלכה ואת מרדכי. למרות, בדיחות, אבל יש שאלת של רשות שימור מקומות. כלומר, מה קורה? אנחנו מחפשים עוד קברים כי אנחנו צריכים מה? התופעה, אני חושב, ככה, הערת אגב, התרחבה הרבה מעבר לשיוך של זרם כזה או אחר. היא הרבה יותר פופולרית, ואני לא חושב שכולם על אותו והרע שבה. תראה מה קורה בעמוקה, אוטובוסים מתל אביב, זה לא שאתה תגיד, כל יום חמישי יוצאים פה אוטובוסים מתל אביב, הרבה מאוד סלאבס ותפילות, אגב, עזרת נשים בעמוקה היא הרבה יותר גדולה מעזרת גברים, המקום היחידי בארץ שעזרת נשים יותר גדולה מעזרת גברים. יש שני, על הטוב והרע שבתופעה, יש בעצם שני מובנים. השתתחות רוחנית, כמו שתיאר הרב קודם, היא בעצם לימוד של חומר של מישהו. כשאתה רוצה להתקשר למישהו שנפטר, אתה לומד את מה שהוא כתב, לומד את מה שהוא אמר. זה בעצם כוח החיות שלו כאן בעולם הזה לאחר שהוא הסתלק. אבל השתתפות פיזית היא תופעה שמבטאת בעצם גם רצון להתקשר במובן החיצוני יותר. יש איזה רצון להכיר קצת התופעה. לא כולם זה מחלקי קמאות, ולא כולם הם חלק מהתעשייה, או שדברים שליליים שמתארים. הרבה אנשים רוצים להכיר משהו נוסף, לבחון רעיון נוסף, אולי לגלות משמעות, אולי למצוא ספר טוב, יש שם דוכני מכירת ספרים, יש שם קלטות, אולי להתחבר בזווית אחרת. וזה בעצם ססגוניות וחגיגה וריטואלים דתיים תמיד היו חלק מלנסות להתקשר לדבר מסוים. כשאני רוצה להתקשר לקרוב משפחה שנפטר, אני מגיע לקבר וזה מייצר רגע של זיכרון, והיו לזיכרון בינניך כדי לזכור משהו. צריכים לשים אותו בין העיניים, לעשות מעשה. כשאתה נוסע לטייל בקיסריה, אם תלמד קודם לכן קצת לפני הטיול, תבין קצת מה קרה בקיסריה, מה היו המאורות, אתה תחווה חוויה אחרת לחלוטין. כשאתה בא ללג בעומר, אחרי לימוד, אתה מגיע למירון, אתה מתבונן אחרת קצת בדברים, זה יוצר התקשרות. התבוננות בכלל יוצרת התקשרות, היא מעוררת בך רגשות כלפי הדבר. כלומר, משהו בפולחן הוא חזק יותר מהטקסט. הוא חזק יותר מהטקסט, אבל הוא גם מעורר את הטקסט. ההתקשרות החיצונית מעוררת רגשות, שבסופו של דבר אני מניח שרוב האנשים לא קונים רק דברים שטחיים. מחפשים קצת עמקות בסופו של דבר, או אני מקווה לפחות. והעמקות הזאת באה לידי ביטוי לאחר מכן בניסיון לקרוא יותר, להבין יותר, לדעת איפה הם, להבין את המציאות שבה תוכה הם חיים. והסיטואציה הזאת של רשב"י היא סיטואציה ייחודית בעצם שמעוררת בהם את זה. אולי להוסיף נקודה, שיש גם זרם ביהדות שהוא די מסתייג מהעניין. זאת אומרת, יותר היהדות הליטאית, הלמדנית, שהיא יודעת... שהיא בזה לפולחן. היא לא יודעת, היא בזה, אבל היא פחות מסויגת מהעניין. יודעים שיש מקורות לעניין של ביקור בקברי צדיקים, אבל מאוד חוששים מהעמדת הנושא הזה במרכז ההוויה הרוחנית. הדתית. שלא יחליף את הלימוד, זה ודאי. שלא יחליף את הלימוד ולא יהיה במקום הלימוד. ולא גם אולי את הקשר עם בורא עולם. כלומר, למה אתה צריך מתווך כדי להתפלל? למה לא להתפלל באופן ישיר? נכון, יש בעיה גם בתורה של דרישה אל מתים.
פנייה אל מתים, וגם בזה יש דיונים בהלכה, שאדם שמגיע לקבר יתפלל הקדוש ברוך הוא בזכות הצדיק, ולא יתפלל אל הצדיק. לא יתפלל אל הצדיק. גם בתורה עצמה אנחנו מוצאים שקברים זה דבר מתאמה. במשנה מופיע שאת הקברים שמים מחוץ לעיר, מחכים את הקברות מהעיר 50 אמה. אבל הנה, אנחנו מחזירים את הקברים אל תוכנו. תראה מה קורה עם הפריחה של הקברים. כן, אבל זה בעיקר קברי צדיקים, כשאני אומר עוד פעם, אם המגמה היא... או אנשים שהחליטו שהם צדיקים, כי הם עצמם לא ידעו את זה. אם המגמה היא באמת להתקשר לדברים של הצדיק, ולהתקרב מבחינה רוחנית, ואחר כך זה נותן איזשהו מנוף ללימוד תורה, לתפילות יותר טובות וכו', אני חושב שאי אפשר להתנגד, והפוך, צריכים לקבל את התופעה. אם זה הופך להיות חזות הכל, כמו שלפני כמה שבועות בא אליי איזה בחור ואמר לי, שהוא רוצה להגיע לגליל, והוא רוצה ללמוד רק בקברי צדיקים. האם נוכל לרשום אותו בישיבה, למרות שבפועל הוא יהיה רק בתוך, ליד קברי צדיקים, ורק שם ילמד. אני מאוד הזדעזעתי עם הבקשה הזאת. זה סוג של שאלה שלא קיבלת, אבל לפני שנה.